אני חושב שאחד התובנות זה איפה שיש מאמץ עם נשים, איפה שאתה מרגיש שאתה במאמץ, כמו שאמרנו עם הקוף מרקד, או כזה אפילו מאמץ להחזיק איזה משהו גברי כזה, או נשען אחורה ולא מתאמץ, כל מאמץ, איפה שיש מאמץ יש ניסיון לשלוט במה שקורה. ואיפה שיש ניסיון לשלוט במה שקורה, אתה מנסה לברוח ממשהו. כי אתה לא, גם לא בקבלה של מה קורה כאן, כאילו אתה נמצא באיזושהי התנגדות גם להרגיש איזשהו משהו, לחוות איזשהו משהו. ודווקא איפה שיש את הנטייה למאמץ, זה פשוט כמו הזמנה, במקום להביא עוד מאמץ ועוד יותר להסתיר, זה דווקא הזמנה לראות ממה כזה אני מנסה להימנע שם, מה באמת מנהל אותי שם, וברגע שאתה יכול לעשות את זה מול אישה, וזה מה שהתחלתי להגיד לגבי עריות בשטח, אז בפרויקט הזה באמת מה שאני עושה זה אני עוזר לגברים איפה שיש איזושהי נקודה שיש תקיעות מול אישה, שם אתה יכול להיפתח ושם אתה יכול לגלות את עצמך מחדש איך שאף פעם לא חווית. בדיוק שם זה יכול להיות איפה שכרגע הצוואר בקבוק שלך, איפה שכרגע אתה נתקע, זה איפה שאתה יכול לגלות את עצמך מחדש.